Internet is old for me. I'm looking for the new things. The new things for me, if you ask me, are biotech, clean tech, nanotech. This is fun. אני לא חושב שזה יהיה מופרך לצפות שילדינו וילדי ילדינו יחיו מאות שנים. אני חושב שהארכת חיים היא לא כל כך מטרה כמו שהיא תוצאה. היא תוצאה של מדע, היא תוצאה של טכנולוגיה, היא תוצאה של אחריות חברתית. I'd like to welcome you to the last days of the Homo sapiens. This is a Taiwanese robot. He is becoming the world champion in ping pong. And now this is not just the ability to think, it's also the ability to move, the ability to play, the ability to do so many things, and we are going to lose that soon. נורא רציתי לבנות מחשב, נורא רציתי להבין איך מחשב עובד. לא הייתי בבית ספר למחשבים, אבל כתבתי תוכנה נורא מסובכת שהדליקה וכיבתה נורית לד קטנה. עכשיו, כל מי שהסתכל מהצד על המחשב הזה שבניתי ואמר, מה הילד הלא אינטליגנטי הזה עושה? זאת אומרת, מה הוא מהבהב נורית? אני יכול לעשות את זה עם כל מתג רגיל. אבל אני ידעתי שמאחורי הנורית המהבהבת הזאת יש חומרה ויש תוכנה ויש מחשב ויש לוגיקה. וזהו, אחרי שאתה מהבהב נורית אתה כבר לא מפחד ממחשבים. יותר מהר ממה שאנחנו חושבים, יהיה שוב פיצול אבולוציוני. התחושה שלי, דרך אגב, שהפיצול הזה יהיה קשור לטכנולוגיה. איך העולם ייראה בעוד 5,000 שנה? איך האנושות תיראה בעוד 5,000 שנה? האם לנו יש היום באמת אפשרות להשפיע על עוד 5,000 שנה?